טוב, אשכב על הגב, אפך על הבטן. רובי, ערב טוב לך. ערב טוב, רוני. טוב, האמת היא שכאן תקלות תקשורת, אבל זה קורה. מה שלומך? טוב, תודה, בסדר גמור. טוב, האמת היא שאמרתי שאני פותח דווקא עם השיר הזה, כי אני מאוד מאוד אוהב את הביצוע שלך כאן. ביצוע שעושה את השיר הזה קצת קלאסי, אבל אנחנו לא נדבר עליו, נדבר למעשה על הסינגל החדש שלך. אבל לפני כן אני מאוד מאוד אשמח לשמוע, אתה עובד בשקט, עובד עם הרבה הרבה זמרים, עובד עם זמרים וגם מפיק שירים. נכון. כל כמה חודשים, ואתה ממש מצליח איכשהו להוציא. איך זה מסתדר לך? ממש מצליח מה? לא שמעתי את סוף המשפט? אמרתי, איך זה מסתדר לך? כל העיסוקים ביחד אתה שואל? אהה. אתה רואה? עובדים סביב השעון. ואני אוהב את זה כשזה ככה. אני אוהב לחץ. האמת היא ששעה הראשונה ערכתי את שלומי אלהרר, ודווקא סיימנו עם השיר שאתה הלחנת אותו, בלי לדבר. שלדעתי... לדעתי... כתב רמי הלוי את המילים. נכון. כתב רמי הלוי, ובאמת הלחן הוא כל כך יפה, והשירה. גם שמעתי גם בביצוע שלך אז, וגם את זה היום. זה מחמיא לי שעושים לזה כבר חידוש, זה מראה שהשיר הזה טוב. נכון. אז בוא ספר לנו כזה הסינגל החדש שיוצאת לפני שבוע, קצת יותר. נכון. אתה יכול לעוף. כן. ספר לנו למה, מי צריך לעוף? למה אנחנו עפים? לאן לעוף, רובי? תשמע, זה סיפור שבא אליי בחור שכתב גם איתי ביחד את המילים. קוראים לו ליאל אהרוני. והבחור, הוא נולד עם איזושהי תסמונת די נדירה, יש לו רק ריאה אחת, והוא גם לא גבוה במיוחד. ועוד כל מיני דברים שהקמת בגב, אתה לא מבין, כל הדברים שלא היית רוצה שיוולד איתם, קיבל. ולמרות כל זאת, הוא היה בבית ספר רגיל ולא בבית ספר מיוחד. והוא היה בצבא, שירות מלא, והוא בקרוב מתנדב למשטרה, לא מתנדב, ומתקבל לעבוד במשטרה. והוא נתן לי ממש השראה לכתוב, הוא גדל במשפחה אומנת, במשפחות אומנות. והבן אדם פשוט מצליח למרות הכל, שאנשים שיש להם בערך אולי עשירית מהמחסומים האלה, מרימים ידיים, להתמחי ביטוח לאומי, לא עובדים, לא כלום. זה נתן לי ממש השראה, ואני חושב שזה יכול לתת השראה לעוד אנשים שיש להם קצת מחסומים או קשיים כאלה או אחרים, או במישור הפיזי או במישור הנפשי. רובין, נכון להגיד ש... לאחרונה אתה מתעסק יותר עם אנשים, לא לאחרונה, אבל צריך לפגוש לאחרונה כמה אנשים שהם קצת חסרי יכולת, או שיש להם איזושהי בעיה בריאותית, ולא שהם מנצלים את זה, אבל הדיבור או ההתבטאות שלהם היא בשירה, בא לידי ביטוי ואתה מתחיל להפיק להם את השירים שלהם. מה זאת אומרת לאחרונה, חוץ מהמקרה הספציפי הזה... אני משתף עם המון אנשים, גם עם כאלה... שיש להם מגוונות מסוימות, וגם עם כאלה שלום, אתה יודע, אין איזשהו מוקב מסוים. טוב, אבל מעבר לזה, אתה גם כן מפיק אירוע לכישרונות צעירים מדי פעם, ואתה גם כן מביא אותם עד להופעה לבמה. נכון, אתה מדבר על מופע קולות חדשים באנגל 13? כן. נכון, זה מופע שרץ כבר בעונה, קרוב עונה שמינית בחודש הבא, בפברואר, ב-25 לפברואר. באמת באים אנשי תקשורת, עיתונאים, אתה גם היית בעונה שעברה, אני חושב, נכון? נכון, והיה ממש מוצלח, מאוד יפה. נהנת? מאוד. אז כן, הפעם יהיה עוד יותר מעניין, כי באמת אני מנסה להביא אנשים מכל הסגנונות וכל הדברים, וזה חשוב שאנשים יוכלו לקבל פעם בעוד מקומות, מלבד תוך סיר תריאליטי. טוב, יש עוד משהו על הפרק בשירים שלך, כי למעשה אתה באמת גם מצליח לעבוד גם עם זמרים, גם להפיק, וגם כן מדי פעם גם להוציא שיר שלך. משהו עוד על הפרק אצלך? יש כל הזמן דברים על הפרק. יש פה כל הזמן פרויקטים. ואני לא יכול לספר לך, אתה יודע, כי זה דברים שכל הזמן שמוציאים אותם. שומרים את הקלפים קרוב לחזה. אבל אני מבטיח שכמו תמיד רוני, אתה תהיה בין הראשונים לדעת. אז נלך לעוף ביחד עכשיו? בוא נלך לעוף, יאללה. יאללה, תודה רבה שהיית בשידור, רובי. תודה לך. ויש לך דרישת שלום חמה משלומי אלהרר, ויישר כוח גדול. דש חמה, חזרה וחיבוק גדול. הנה.
גם אתה יכול לעוף. רובי רובני, בבקשה. אם קשה לך בימים ועצוב גם בלילות, תסתכלי עליי, אני אוכל דרך צינור. אם היא שוב אומרת לא, אין לך אין מי לבוא, נעים מאוד, היו לי פעם שתי ריאות. אני לא אומר כדי שתרחם עליי, רק על מנת שתקבל קצת למידה. ואם אני מצליח מחדש קצת בכל יום, אז גם אתה יכול להפוך לאגדה. אם היום בעבודה היה שחור כמו הקפה, תסתכל עליי, שתי הכתפיים לא שוות. ואם שוב אמא עצבנה וגם הגיבה לא יפה, תראי אותי איך שנדדתי בין אומנות. אני לא אומר כדי שתרחם עליי, רק על מנת שתקבל קצת למידה. ואם אני מצליח מחדש קצת בכל יום, גם אתה יכול להפוך לאגדה. אגדה, אגדה.